רגע לפני סיום, אנחנו בפינת הצעקה האחרונה. שלום לשלומית קריגמן, בוגרת המחלקה לעיצוב תעשייתי בהנדסאים באריאל. שלום. אז את הצבת ספרייה. כן. ספרייה אורבנית? ספריית רחוב. אוקיי, תספרי לנו על זה. ספרייה שמתחברת לעמודי חשמל ברחוב. המטרה היא בעצם לרשת את העיר בספריות, כדי שהיא תהיה תחלופה של ספרים. אם שהוא לוקח ספר בדרך לעבודה, הוא יכול להחזיר את זה בדרך לסופר. כי בעידן האינטרנט ככה קצת איבדנו את הספריות, איבדו בואי נגיד את ההילה שהייתה להם לפני זה. כן, השימוש בספריות ירד, הקנייה של הספרים ירדו. אני מנסה להחזיר את הספר שיחזרו להרגיש ספר מוחשי ביד. זה גם מעריך את חיי המדף של הספר, ספרים יותר ישנים, שקשה כבר למצוא, יכולים לחזור לשם, ספרים שכבר אין בספריות. מחזיר אותנו להיות תרבותיים, להפסיק כל היום להיות מול המחשב. זה גם יפה, גם יפה, יש אנשים שמים ספריות בסלון, פה עושים ספריות ברחוב. גם ראינו תמונות וזה נראה... אפשר גם להחזיק את הספרים שם במקום בבית, נכון? כן. מצוין. אפשר גם להחליף, לקחת משם, להביא ספר אחר מהבית. וזה רעיון נחמד. באמצע יום עבודה, לעשות הפוגה קטנה, לרדת לספרייה ברחוב. מאוד אהבתי את הרעיון. תודה רבה לך, שיהיה בהצלחה. תודה לכם.